אני רוצה להתייחס לדברי הרב עובדיה ובו זמנית לתקרית שהרב סתיו היה בחתונה ואנשים יצאו מהמעגל ובחורים דחפו אותו וביזו אותו, ויש אומרים שאם הרב עובדיה יכול להגיד שזה צלם בהיכל ורשע, אז מה מצפים? זו התוצאה המיידית והברורה. ואני חושב שיש כמה התייחסויות של בן תורה שרוצים לבנות דווקא בבית מדרש הזה, שהייתי רוצה ללמוד ביחד איתכם. קודם כל דברי הרב קוק מקור מספר 2, אמר רבי אבא אמר יש לקיש, אם תמיד חכם נוקם ונוחש ונוטה כנחש, חוגרהו על מותניך. אם עם הארץ הוא חסיד, אל תדור בשכונתו. האופי הנוח והרך, או הנרגז והקשה, איזה אופי רוצים לבנות בבני תורה? אנשים שהם הכל טוב, והם נוחים, והם מכילים המון, והכל אמת, והם רואים את הצדדים הטובים בכל דבר, או נרגזים, אנשים ריגזו, ואל תחטאו, אנשים שיש להם תקיפות של קודש, עוז, אז זה יפותח בפני אדם בני סיבות שונות, זה גם עניין של אופי, עניין של אזורים שהוא גדל, זה תכונות, לבד תכונותם הטבעית, שגם היא משתלשלת מסיבות קודמות, רבות, מסובכות, גנים, בכלל הוא תלוי באיכות ההשקפה על העולם, על החיים, המציאות. לפעמים מישהו מוכשר לחדור לתוך הכיעור והרשעה, הוא מוצא את עצמו נרגס, אדם ששטחי ולא רואה גם דברים עתידיים, אז זה הכל בסדר, ומה שהוא אמר זה לא נורא, אדם שחודר, אז הוא נוטה לקפטנות, הוא מוצא את עצמו נרגז, אבל יש גם אפשר הוא שתלווה עם השקפה כזאת, גם כן השקפה של חנינה, הוא מבין אנשים, תקראת יד טבעם הקשה ותכונותיהם או חסרון דעת, הוא מבין שהם אנוסים, מכל ייתכן להיות שזה שיקוף של חמלה, לא יתגבר כל כך, הוא לא ימלא בארצותיו וכל פרטי החיסרון הרבים, ותשאר רק פיידה והרוגזה עומדת במקומה. להפך אפשר שאיש אשר אין נפשו סולדת מכל המעשים היותר רעים, מפני שאין חוש מוסרי חדור וחודר בקרבו, והכל בסדר, יונח על פי טבעו להיות מלא נחת ורגשות של חסידות, אבל אז תקלה גדולה יוצאת ממנו, ואותו מקהה את ההרגשה שבין טוב לרע במובנים מוסריים, שהם יסודי העולם. הנה אצל גדולי הדעה, ולא יכול להיות ההפך, עם כל המרירות על הפרעות שבחיים מוסר חברותי ואישי, תלך אל החסד והנועם, הולכת מתגברת על כל צדדי המרירות והרוגזה. ולהפך, הרב קוק אומר שהוא רוצה משהו יותר, משהו עצום, שעם המרירות, שלא דילגנו על מרירות, על הפרעות שבחיים מוסר חברתי והאישי, יהיה יד של חסד ונועם הולכת מתגברת על כל צדדי המרירות והרוגזה. ולהפך, עם כל רחשי החסד כל בני אדם, ודעת איכות תכונתם הרפויה, לא תוקלש בכל דור עצמותה של הנטייה לאהבת הצדק. הוא יכול להבין, להכיל, אבל לא תוקלש אפילו במשהו, העוצמה של צדק, מה טוב, מה נכון, ושנאת הרשע. אז אם נראה תמיד חכם, בעל אופי רגזנות, נדע שבא לו מקור חדות ראותות הכיעורים, ועומק התמרמורתו על הצדק, אם הוא נוקם ונוקש ונותר כנחש, חוגרהו על מותניך, כי תרוויח הרבה בבליטת החוש המוסרי אצל אור על ידי אורה של תורה. אם הארץ הוא חסיד, נוח, שוקט, אבל לא מלא תורה, הוא מלא איזשהו תפיסת עולם ששלום יהיה לי, והוא מפחד לריב, סכנה יש בדבר, שלא מרגיש בכל הכיעור שבתיעוב העולמים, אלא עלול להשפיע על כל מקורביו, אותה החושה המוסרית, אל תדור בשכונתו. המחלוקות שיש בעולם הרבנות היום, הן צריכות להיות מחלוקות מרתקות, באמת זה דברים מאוד מעניינים,
כמה צריך להנגיש את התורה, כמה צריך לדבר בשפה, איזה דמות של רב אנחנו רוצים, האם רוצים לעשות מהפכות אדירות, שאני חושב שיש הרבה מקום להרבה מהפכות, צריך לראות איזה קצב ומי עושה את זה ואיך, אבל האם רוצים לבטל מועצות מקומיות ולהגיע לשיטה כמו באמריקה, שיטה מאוד מעניינת, שהרבנים הם, זה לא רב שכונה, זה לא איזשהו קודש גבוה ונמצא במקדש, זה משהו שמנגישים מאוד, שיש רב קהילה שהוא מחויב בנאומים שלו, לדבר עם הציבור, ספיץ', מה שיש באמריקה שהם הצימו את זה בצורה שמשלמים משכורות גבוהות, שבוא נראה את הרב דורש שזה יהיה אקטואלי, רלוונטי, מצחיק, מעניין, עמוק, משכיל, רוצים לשמוע גם תורה, גם חסידות, לשמוע ב-20 דקות, אחרי שבוע שלם להכין, שילם לך משכורת, מה אתה עושה כל היום בית מדרש, רוצים לראות תוצאות, אני מתחבר לזה, לא בצורה השיפוטית, בצורה שמהפכה בעולם הרבנות, הרבנות לא צריכה רפורמה, אבל כמו כל דבר, היא צריכה תמיד התחדשות אדירה, וזה דברים מלהיבים, מחלוקות שבאמת מחלוקות לשם שמיים, שאיך צריכים לגשת אנחנו מדברים עם חלי שבת, אז איך צריך לגשת לקהילות אחרות שמרימים יד בתורת ישראל בצורה גסה. אני בתוך הבית מדרש שצריך בכל התקיפות, ויש בית מדרש שונה שאומר שכמו שאתה מדבר עם מחלל שבת, אז, ואתה רוצה להרים אותו ואתה מאמין שתרים אותו, המחלוקות האלה הן מחלוקות שצריכים ללמוד, להעמיק ולהכריע. להכריע הכוונה להגיע לבית מדרש, רבנים צריכים להכריע, להגיע למה האמת שלי, ולא לטשטש ולמרכז את הקודש בישראל, ולא הכל פרגמטי ולא מתוך תועלת מעשית וכדומה, וזה בעצם מושג הטהרה בישראל, שזה פרשת שבוע, רמב"ם בהלכות מקוואות, שדיברנו על זה הרבה פעמים, שזה רמב"ם שאומר כמו כל דבר, כמו שופר, שזה גזירת הכתוב, ויש בזה רמז, גם פרה אדומה יש בזה רמז. מה הרמז? שככל שיהיה יותר דעה, יהיה יותר טהרה. ככל שנטשטש דברים, אז זה לא טהור באמת. טהרה זה כשאדם יש לו דעה ברורה, והוא למד סוגיות לעומק, והכריע ולמד מרבותיו, וקיבל דרך, ובבית מדרש הזה, אתם שומעים הרבה דברים מאוד ברורים לגבי לא להוריד תורה ולא לטשטש ולא לעגל פינות ויראת שמיים תמימה והציבור לא יכתיב ומקור הדעות שלנו יהיה קודש ולא להתאים את הדברים ושומעים דברים ובונים דעה ברורה שהיא מצבת טהרה ואישיות, וכל המושג של פרה אדומה שאדם יכול להשתנות, הזעה הזאת, הזעה בעצם משנה את האדם, וראינו שזה אקט של סמלי גם, שמסמל שאדם יכול להשתנות, ולמרות שלא נראה איזשהו שינוי בגופו, ככה הרמב"ם אומר, הוא טובל את עצמו בתורה, חוסן, ישועות, דעה, הדעה זו טהרות, סדר טהרות, ככל שאדם ילמד יותר, יחדד את הדעות ולא עובד צורה בערך, אז יגיע לטהרה. למדנו פרשת שבוע, ואני חושב שכן צריך להגיד את הדברים שוב, שברור שהתפקיד שרב בישראל, וזה דבר שאני חושב שצריך ללמוד את זה לעומק, זה להנגיש את התורה, וכל תורת הרב קוק הוא העריך והוא הסביר שלא יעזור לנו תלמידי חכמים שלא יודעים לדבר בכל ישראל, לא יעזור לנו שאם לא נדע לכתוב וידפיסו את הדברים שלנו במאמר מערכת בעיתון הארץ, מעריב, ידיעות, ושהדברים שלנו יישמעו
ולא יעזור אם אנחנו נסתגר באיזשהו מקום של קודש ואנשים ייסעו לקפריסין, ולא יעזור אם שירותי הדת ייראו מיושנים ולא יגיעו לציבור ולא נדע לערוך חופה וקידושין בכל שכבות הציבור. זה חוויה ולא מצב שכולם זוכר שהלכתי לאיזשהו חופה חילוני ורצו אחרי עם כסף בצורה כאילו הם בטוחים וזה מה שהיה, והרבה הם בטוחים שזה באת, שכאילו תן לרב קצת כסף, נשתיק אותו, זהו, הוא עושה את שלו, שיצא כמה שיותר מהר, וזה היה תופעה, וקמו מהציבור שלנו, וניסו לשנות את הדבר הזה, וניסו לחולל הרבה דברים מאוד מאוד חשובים, ועם הביקורת אישית, אני משוכנע שיש שם הרבה טעויות, הרבה דברים שיכולים לטווח ארוך לפגוע. אני חושב בעיקר, אני לא אומר שזה יצא מרבני צוהר, אבל יחס לקהילה הגאה, אני חושב שיש שם קלקולים אדירים, שבמקום דברים תקיפים וכדומה, אבל עצם המושג שצריך להנגיש את שירותי דת, וצריך, זה דברים שלמדנו פרשת שבוע, דיברנו על זה בשבת, נחזור על זה ממש בקיצור, כי זה לא עיקר הדברים שאנחנו רוצים להגיד. משה רבנו חטא, התורה מעריכה שהיה פה חטא, והיא לא מסבירה לנו מה היה החטא. ודוד המלך בתהילים אומר, ויקציפו עמי מריבה וירא למשה בעבורם, כי אמרו את רוחו ויבטא בשפתיו. זה אשמת העם, אבל הוא קיבל את העונש. כלומר, יש לו איזשהו חטא, והתורה לא אומרת מה החטא. העריכו הראשונים מה החטא. הרמב"ם אומר, והוא משוכנע שכאן זה התשובה. החטא הוא שמשה רבנו כעס, שמעון האמורים. הרמב"ן תוקף אותו, ואומר, הוא לא, יש ריתרא דאורייתא. איך אפשר להגיד שכעס, קודם כל אהרון לא כעס. שנית, זה לא מה שכתוב. כתוב, לא האמנתם בי, להקדישני, ממריבה, ויש פה איזשהו חילול השם, וחוסר אמונה, ואנחנו לא מבינים איפה העבירה הגדולה, וגם שואלים כולם, מה זה כעס? כעס זה טוב, כעס חיובי, כעס מבוקר, כעס, וזו נקודה מאוד חשובה. ראית תמיד חכם נוקם ונותר כנחש, זה לא אם זה המידה, אם הוא רגזן וכעסן, אז הוא לא דומה למלאך השם צדקות, אל תלמד תורה מפיהו. דובר שאתה רואה תופעות לפעמים, לפעמים יש איזשהו כעס כזה, אם זה מידה קבועה, ואם אדם יפתח את זה כמידה קבועה, אז ברור שהוא טועה, וזה כל חז"ל מלא שהאדם חייב להיות אדם נעים, ואהרון הכהן, וכל מה שיש פרשת שבוע על מיתתו של אהרון, שאדם שאהוב וכל בית ישראל, ואדם שאוהב שלום, ואם אתה דרכי דרכי נועם, ושבטי כהן ישמרו דעת, ואדם שאין לו מידת הכהונה, שהיא מידה שהוא יכול להעיב את עצמו על הציבור, והוא נוקם והוא לקח את החז"ל, אני נוקם ונותר כנחש, אז ברור שהוא תמוה ואין זו דרכה של תורה, וזה פשוט. השאלה היא, האיזון, כמה פעמים יש מקום, ואם בכלל, יש הרבה, אהרון הכהן, משמע שבכלל לא, שזה לא היה מידה שלו. אם ראית, תמיד חכם שנוקם, זה לא הבית מדרש שלנו, זה לא מה שאנחנו למדנו מרבותינו, זה לא מה שאנחנו רוצים לפתח. זה לא, ראית כזה דבר, זה לא צריך להפחיד, ראית שיש אנשים שלוקחים את יש מושג של ריתרא דאורייתא עם נועם עצום של חיים של חסד וחיים של תורה וחיים של... ובתוך הבית מדרש שלנו יש דעות אחרות, לא ביחס. הסוגיה, זה מה שמעניין. הסוגיה, לא האמירה שלו. בכל אופן הייתי מגמד את זה, וזה לא מה שמעניין. מה שמעניין זה הסוגיה, ובבית מדרש שלנו יש לנו הרבה מה להגיד על
הרבנות בישראל שונה ממה שהיום יש, הרבה רצון לשינויים אדירים, ומה שלמדנו מתוך מי מריבה, שדעה שנייה שהוא לא הקשיב, הקדוש ברוך הוא אמר דבר והוא יקרא. שואל הרמב"ן, הרי אמרת קח את המטה, אז מסבירים שרש"י התכוון שיש שתי אפשרויות, או מה שהיה בחורב או מה שיהיה בקדש, שמשה רבנו צריך להכריע איזה הנהגה הוא רוצה, האם הוא רוצה מקל חובלים, הקאות, ושהוא יעשה את הנס, או שהוא רוצה לרומם את העם איתו, והוא לא בחר מספיק טוב, זה החטא. הרמב"ן אומר שזה לא מספיק, הרמב"ן אומר משהו אחר, אחרי זה מביא רבנו חננאל, שאומר שהחטא היה בזה שהוא אמר נוציא לכם מים, כאילו משה ואהרון מוציאים את המים, ולא שהקדוש ברוך הוא מוציא את המים. אומר רב ליכטנשטיין, זה דברים שדיברנו בשבת, שזה נשמע כפשטן של דברים לפי כל הראשונים, מאחד את כל הראשונים. הוא אומר בוא נסתכל בתורה, התורה לא אומרת חטא, הלא דבר הוא, התורה יודעת להגיד, לא מתביישת להגיד שהוא חטא כך וכך. אם יש פה חטא, תגיד, שנלמד. התורה אומרת, לא האמנתם בי, חוסר אמונה. מה חוסר אמונה? הוא עושה מה שאמרו לו. בשאמונה אמורים, לא, אדם צריך להתרגז כשמשהו לא נכון. אדם, כשהוא רואה תופעות שהן לא נכונות, דיברנו על זה הרבה פעמים, ריגזו, ואם אין את הרוגז הזה, אז יש טשטוש, סימן שאין דעה, סימן שאין, אם אין אף פעם, דיברנו המון פעמים, כל שיחה אותו דבר, שאבא שאף פעם לא כועס, יש לו בעיה ויש לו ילדים שלו בעיה. כעס לפנים, לא ברור מה זה בדיוק כעס לפנים, אם הוא רואה משהו לא בסדר אצל הבן שלו, צריך להראות שזה מעצבן מאוד, וכשאני מתעצבן, אז הבן מבין מה חשוב לי, מה לא חשוב לי, אז אם יש מחלוקת בעלי המחשבה, האם זה צריך להיות לגמרי לפנים, כל הצגה, או שזה אמיתי, שיש דברים שהם מעצבנים, אבל גם נגיד שזה הצגה, צריך להציג כעס עצום. אז מה רוצים ממשה רבנו? אומר, הרבה פעמים דבר פשוט, כתוב, הוא לא עשה כלום, וזה הבעיה. מה פירוש? לא עשה מספיק, לא האמנתי בי להקדישני, היה לך את כל עם ישראל, שנה עליהם פרק אחד, דבר איתם, דבר על בני ישראל בישאו, היית לומד איתם, היית מרומם אותם, הם דור שנכנס לארץ עם עוצמות, עם אנרגיות, יכולת עוד טיפה להביא לקידוש השם עצום. מישהו יכול להגיד שהיום הרבנות לא יכולה עוד, מבקשים עוד קידוש השם, יש חידושי השם למיניהם, לא מאשימים אף אחד, רוצים להתעצם עוד יותר, להקדישני, להביא לקידוש השם המקסימלי, לעשות כל מה שאפשר, וכאן הייתה תביעה אלוקית, שעוד טיפה, אז הייתה בדרך הישנה, יכולת לחדש, זה דור חדש, יכולת למצוא את הדרך. מי שמפחד, בתי מדרש שלנו לא מפחדים מחדש, כל דבר חדש לא רוצה לשמוע, זה אטימות, כל הפוך, בכל יום יהיו ביניך כחדשים, שהרצון להביא לקידוש השם צריך להצמיח יכולות וחידושים ורצונות שהם ובכל הדרכים להביא למקסימום קידוש השם. ולכן אם יהיה, איך אומר השם שמואל, זה אומר השם שמואל, זה לא נלמד הכל בפנים, זה מקום מספר 3, עניין מי מריבה, זכינו לדבר, וכמה אנפי, בעזרת השם. נראה דומה, דיני, בני עזרא הביא דעת אומרים שחטא היה מה שאמר שמעון האמורי, הקשה, הרי בסוף, משה רבנו אומר את זה עוד פעם, ממרים מאיתם, אז לא נראה שזה החטא, והקשה,
אומר השם ישמעו, זה השם ישמעו שכדאי ללמוד, אין לנו את האפשרות עכשיו ללמוד את זה. הוא אומר שיש שני בארות, יש את הבאר של חורב, שזה באר בתחילת הדרך, שם הדרך הייתה להכות פצור, להכות פסלע, וזה חלמיש, מעייני מים, וזה הופכי הצור גם מים, חלמיש מעייני מים, הרמזים שיש שלושת האבות, ויש את האבן השנייה, שזה האבן וקדש, לפני הכניסה לארץ. והוא אומר, רק נביא את הסוף, באמצע הטור השני, מה שאמר שמעון האמורים דרך כעס, הוא נפרד מהם, כשהוא כל הזמן כועס על העם, ולא קשוב לציבור, והם מה הם מבינים, הם קטנים, אז הוא נפרד, כי כעס הוא הפך הרצון, מאחר שנפרד לשעתו, אז אי אפשר להתאחד, ואם לא מתאחדים, אז אין שכינה שורה בישראל, כי אתה צריך אותם, אם הם ייסעו לקפריסין, ואנחנו נשאר בבתי מדרש, לא עשינו כלום, ושוב לא יעשה לה נותן מים. דומה לבית שני, שנחרב בשביל שנאת חינם, כי כל הווייתו, כל הקודש בישראל זה בגלל כנסת ישראל, בהיעדר ההתאחדות על ידי שנאת חינם, נחרב הבית. כן נמי היה בכאן, וכן כשדיברו, לא הוציא מים, והוא צריכו להכות, הוא ניסה לדבר, זה לא היה עבירה שהוא היכה, הוא רצה לדבר, לא הלך. למה לא הלך? כי הוא לא מספיק הצליח לרומם את הציבור, בוודאי התפקיד שלנו זה לרומם את הציבור. חז"ל ראו עוד משהו בפרה אדומה, וכאן נגיע לעיקרי הדברים. חז"ל ראו, והם אמרו, אין דברי תורה מתקיימים, אלא מי שממית את עצמו עליה. גישה אחת, טלפנתי לרב חשוב היום, אמרתי אולי צריך למחות, אני מרגיש צורך למחות, דווקא פחות על דברי הרב עובדיה, אני מבין כוויכוח, כמו יש פה מאבק, גם מניח שהיו דיבורים, סגנון אחר בצד השני, שאומר שיש דור של זקנים, והרבנות צריכים לנקות את העורבות, אז הם אומרים, אתה פוגע בנו, פוגעים, פחות מפריע לי אישית, זה דרכו, נותר ונוקם, תמיד חכם עצום, יש לו דעה, זה לא הבית מדרש שלנו, מלחמה, מאבק, לגיטימי, אופי הרבנות, אני לא אומר לגיטימי, אני לא נותן ציונים, אבל אני לא נותן ציונים לכאן או לכאן, פחות מעניין אותי, מה שאותי מרגיז, זה משהו אחר, זה מה שהיה בחתונה אתמול בלילה, זה מרגיז, כי מי יודע בשמיים כמה תביעות יש, הרי קמצא בר קמצא, שמענו שכשהיה איזשהו אירוע, גם התכנסות וביזו אנשים, והיו שם תלמידי חכמים, וזה לא פשוט, וגם האנרגיות האלה, לדחוף אותו, ולצעוק נגדו, רוצה לבאר את האנרגיות האלה מתוך הבית מדרש הזה, ולהצמיח משהו אחר, ויש בזה שני דרכים. ויש דרך אחת, וזה לא הדרך שאני רוצה ללכת, זה דרך שתפנתי תמיד חכם, שאלתי אותו, איזה דרך מחאה? אז הוא בכלל לא ידע, לא רואה אינטרנט, לא שומע חדשות, לא ידע שהרב עובדיה התבטא כך, ובוודאי לא שמע שהיה חתונה אתמול בלילה, הרב שדווקא עוסק בצורכי ציבור, לומד גם גישה. מה שאני רוצה לעשות ברבע שעה הקרוב, 10 דקות הקרובים, זה להגיע מה בחור בבית מדרש, איך הוא אמור להגיב. לעניות דעתי, אז דעה אחת, זה שום דבר, תשב תלמד, מה אתה בכלל מתעסק? מה, הסתכלת באינטרנט? מה, שעת החדשות, זה מה שיש לך לעשות, מה, אתה לא שקוע ברשב"א? גישה, זה לא הכיוון, למרות שיש בזה,
יש בזה כיוון, שזה עכשיו שנים שאדם לא מתעסק בזה, וודאי לא מעריך בזה, אבל זה לא מספיק. חז"ל אמרו, בפרה אדומה, חז"ל אמרו שאדם צריך להמית את עצמו, שראו עוד רמז בפרה אדומה, גזירת הכתוב, אבל כל זה גזירת הכתוב. סך הכל יש רמזים מאוד ברורים, שאמרו המפרשים, שיקח את הפרה, את החומר, שזה מסמל את העבודה, את העולם החומרי, פרה אדומה, ובכל הכוח לבאר את זה עד אפר, לקחת את העולם החומרי ולבטל את העולם החומרי, ומנותק, אין גם וגם, שמים את זה מחוץ לקודש, אתה מנתק את זה, ולא על העול, לא קשור לעולם החומרי, והם דרשו שלהגיע לטהרה חייבים להמית את עצמו. להמית את עצמו, הכוונה להילחם עם העולם החומרי. וכאן יש לדון דברים שמאוד פשוטים, שנקצר בזה, שיש לכם פה הרבה מאמרי חז"ל, בוא נקרא אותם ממש, אין דברי תורה מתקיימים למי שממית את עצמו עליה. הגמרא אומרת בסנהדרין, שרב כהנא בא לשמוע שיעור, וראה תלמיד שהגיע אחרי חדר כושר, אחרי מקלחת, אבל חדר כושר, מקלחת, חפיפה, גער בו, ולא תמצא בארץ החיים. התורה לא תימצא מי שמחיה את עצמו עליה. למה לא? גוף פרי, צריכים להיות חזקים. אומר הרמב"ם, אין דברי תורה מתקיימים מי שמרפא עצמו עליהם. לא באלה לומדים מתוך עידון, אלא מי שממית את עצמו עליהם ומצער גופו תמיד ולא ייתן שינה לעיניו להפלפת תלומה. אדם כי ימות, ברית כרותה, שכל היגע בתורת ובית המדרש, לא במהרה הוא שוכח. מה יעבד איניש ויחיה? הרב מועד קטן אומר שליחרב ביתך זה ברכה, שהבית שלך, הבית הקבוע זה הקבר, שזה יחרב, שזה יחכה לך הרבה זמן. וליטוב אושפוזך, הבית שלך האוהל, שזה האושפוזין. חז"ל הסתכלו שהעולם הזה הוא קטן עלינו, חבל להשקיע. מה יעבד איניש ויחיה? ימית את עצמו. הגמרא מפורסמת עם ריש לקיש, שהוא קיבל עול תורה, ופתאום לא יכול לעבור את החצבני, הוא פתאום חלש. פעם הוא היה שחיין, רב זלזר, שיצא לתרבות רעה, הבן של רב שמעון בר יוחאי, היה מהארץ, והגמרא מאוד מעניינת איך שהחזירו אותו, שקרבו אותו, בא אליו רבי יהודה, אמרת הבן של רב שמעון בר יוחאי, אתה יודע איזה עוצמות, הוא לא אמר, אתה הבן של רב שמעון בר יוחאי, תתבייש, אמר, אתה הבן של רב שמעון בר יוחאי, איזה גנים יש לך, והוא קרא לו רבי אליעזר, כשהיה פרחח, חילוני, פושטק, אמר לו רבי אליעזר, מה זה רבי אליעזר, מה? הוא הבין שזה הפוטנציאל, ובאמת בסוף הוא הגשים את עצמו, שהגמרא אומרת שבהתחלה היה אוכל ולעגו עליו, ואחרי שהיה אדם חזק, אחרי שקיבל עליו עוד תורה, פתאום נחלש, אפילו חולצתו הייתה כבדה עליו. אומר הרמב"ם מורה נבוכים, העניינים אלוקיים מרוחק לימודו לבחורים. חכמת המיית טבעיהם, המיית טבעיהם הכוונה הורמונים, טרדת מחשבותיהם, כל היצרים, וליבת הגדילה, עד אשר יהיה נחת ושקיטה, עד אשר אדם ירגע, כל הכוחות, הסוערים, ההורמונים, הרצונות, השאיפות, היצרים, עד שיקנו ליבותיהם ויהיו ענבים מצד מזגם. וזהו מצב זקנה. האדם כאשר הוא בעיקר ימיו, אומר המהר"ל, דברים מפחידים, אינו אלוקי. כאשר הוא בסוף ימיו, הסתלקו ממנו כוחות הגשמי, עד שהוא אלוקי. אומר המהר"ל, זקנה היא התגברות השכל, חושה מיעוט כוחות הגוף, ואז מתקרב השכינה לאדם. עיקר החיים, עיקר כוחות החיים, זה תורה. רשעים בחייהם נראים חיים, זה אשליה, קרויים מתים. הרמב"ם מפורסם שאומר שרוצח בשגגה, צריך לטפל בו, אתה שם אותו בעונש בעיר מקלט, אבל כתוב וחי בהם. מה זה וחי בהם? שאתה מביא לו תורה, כי תורה היא חיים. ואנחנו נבוכים ורוצים להבין
לא רוצים חדר כושר, לא רוצים שאדם יהיה חזק, רוצים בייניש, עייף, וכל הדברים החזקים שהחילונים יעשו, והדברים הצבאיים, הם יהיו החזקים ואנחנו החלשלושניק, כלומר, זה מה שחז"ל רוצים, אז יש כמה גישות, היו כאלה שאמרו, בחוץ לארץ כן, בארץ ישראל זה לא מספיק. כמובן זה לא נראה שכך חז"ל רצו להגיד. הוא לי את הרב טאו שהוא כותב שתי אפשרויות, שהוא כותב אפשרות אחת שלא מדובר לדכא את הכוחות, להיות חלש, מדובר הכוחות הפראיים, בשם הרב צבי יהודה, שאם אתה רואה חולה נפש לא עלינו, אז הוא פתאום מתפרע ויש לו המון כוחות של חיים, אבל הם פראיים והם לא נשלטים והם עוצמתיים וצריך הרבה אנשים לרסן אותו, אבל התורה צריכה לעדן את כל הכוחות האלה. גם זה לא משמע מדברי הראשונים, משמע שוודאי נכון, אבל משמע שהם מדברים שיש פה איזשהו צומת שאתה צריך להחליט, חדר כושר או לימוד, איפה אתה שם את הכוחות שלך. אז היו כאלה שאמרו שתלוי באיזה שלב, אתה גם מביא ששלבים ראשונים בחיים, אז צריך להתיש אז התורה מתשת, אבל בשלבים יותר מאוחרים אז צריך לצאת כוחות של גבורה וכוחות של ואז צריך את כל העוצמות, ואז אדם צריך לבוא לידי ביטוי. הגישה הפשוטה, שזו הגישה שאני חושב שאנחנו צריכים להתחבר לגישה הזאת, גישה פשוטה, לא חידושים גדולים, שכן אדם צריך להכריע איפה הוא שם את כל הכוחות, הוא צריך להיות בריא וחזק, חדר כושר חשוב, אבל כמה זמן בחדר כושר, זו החלטה פשוטה, האם כל שריר צריך לפתח עד הסוף, או שכמה זמן באוכל, כמה זמן בשינה, זה החלטות יומיומיות, וכל פעם יגיד, זה יצר הרע, שצריך גוף בריא, וצריך להמית את עצמו פועל של תורה, וצריך להבין שהגוף הוא רק כלי שרת. ספר לי הרב מיכה, שהוא הראה את הרב אריאל, 4 שנים, השנים הטובות של גוש קטיף, באמת היו שנים טובות, גם הצד הגשמי, מה שהיה בגוש קטיף, כזה תחייה לדורות, הגשמי הכוונה כבוד ישראל, ושם באמת היה ים, פריחה שם במלון, פריחה נפרדת, היה כל התרת הקודש, זה היה מקום שיום שישי נוסעים, גם החריבו ואמרו שהיה להם איזשהו רצון גם להרוס את כי הציבור שלנו התחזק מאוד, ושם זה היה פנינה, והיה איזשהו מאבק כוחות גם בדבר הזה. הוא אמר שהוא ראה 4 שנים, שהרב אריאל היה מגיע למלון, לפני שיעור, אחרי שיעור, נכנס את הבריכה, 10 בריכות, אחרי זה בחול שם כבוד בטן וכו', כלומר היה מתחזק, אז הוא מגיע לגיל, כמו שהוא מגיע חזק, מלא תורה, אז אף אחד לא מדבר להחליש את הגוף, אבל זה בין שיעורים, וזה 10 בריכות, וזה לא חדר כושר באריכות, וזה פשוט שהגרף, ובזה אני רוצה להגיע לדברים שאנחנו אומרים עכשיו, הגרף צריך להיות לא שהעולם שייך לצעירים, ולא שמשהו חדש מתחיל, וכל הישן הוא צריך לזרוק, ומי שצעיר, ומישהו, אז ברור שהוא מבין בפוליטיקה, וברור שהוא מבין את הדרך אשר ילכו בה. הגרף אצלנו זה גרף שאדם צעיר, לא שהוא מגיע על איזשהו גיל, שיא כוחותיו, שיא עשייה, ואז מתחיל לרדת, ויש חוקים גם שלא ייתנו לו לכהן בקודש, ואז עד שהוא מת, כי אם זה כך, אז חלילה זה איזושהי טעות בייצור, שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, ואז פתאום
שיא הכוחות מתחיל להיות פג תוקף, והאדם יורד, וזה הפוך. זקני תלמידי חכמים, ככל שמזדקנים, דתם מתיישבת עליהם, והגרף הוא הפוך. ומכיוון שהגרף הוא הפוך, אז הבחור עם כל הכוחות שלו, צריך להבין שצריך להיזהר מאוד בלשונו, צריך עם כל הכוחות, ולכן מה שמפריע זה לא מה שהרב עובדיה אומר, זה מה אנחנו אומרים, ולא בגלל שאנחנו אטומים, זה צריך להגיע עם הרבה דעות, צריך לבנות דעה, צריך להכריע, וצריך לנסות, לא להשאיר את הדברים טושטשים, רוצים לעשות מהפכות ברבנות, איך, מה הדרך הנכונה, דיונים מעניינים, לא מתוך המון כבוד עצום, ומאיפה נובע הכבוד הזה? מעצם זה שאתה מבין שאתה עולה, ואתה מסתכל, ואתה בונה את עצמך, ואתה ממית את עצמך, והרצון להמית את עצמו זה גם שהוא כובש את יצרו, שהוא רוצה להגיד דברים תקיפים, והוא כובש את יצרו, ולא מתוך איזשהו, יש משהו עצום שהולך להתפרץ, וזה יבוא מפה, מנהיגים גדולים שהם רוצים, אבל הם בגבורה גדולה, יודעים, אם בחדר אוכל יש פה דיבורים ואין, אני חושב שהבית מדרש שלנו כן מתאפיין באיזשהו, דיברנו על זה הרבה פעמים, גם בכבוד תלמידי חכמים טבעית, וגם ברוגע, וגם כלפי הרב עובדיה וגם כלפי הרב סתיו, ואנחנו לא משווים ביניהם, אבל גם הרב סתיו יש לו הרבה זכויות, אם הוא צריך להיות רב הראשי או לא, זה שאלה שצריכים לדון, אתם צריכים לדון ולהכריע, להגיע לדעה מתוך מה שאתם שומעים, ואני לא מתווכח עם הרבה דברים שאתם שומעים, הרבה דברים חשובים שצריך לשמוע, בני הר המור אמרו דברים, מתוך הרבה ליבון של סוגיה, דברים מעניינים, זה צריך לרתק, צריך לעניין, אבל אם זה מגיע לדחיפה או איזשהו רצון לדחוף, סימן שאנחנו כל כך קטנים, סימן שהכל יתהפך, אין כבוד, שזה הכללה הכי גדולה שצעירים מנהיגים וצעירים הם מובילים, והיחי ההבדל הקטן שהצעיר הזה שדוחף מה שהוא יכול לחולל בתקשורת, וגם יכול להיות הפוך על הפוך, שיש בדחיפה שלו הוא ימליך אותו, כי הציבור יראה את זה וכולי. אם נצליח, זה האתגר שלכם, ליצור תלמידי חכמים בבית מדרש הזה, שהם נעימים, שהם ממיתים את עצמם בכל המובנים, שהם מבינים מה עיקר, שהם בונים את עצמם בעוצמה, ותוך כדי הבנייה של עוצמה הם מגיעים לנועם ותקיפות. יכול להיות שזה סתירה, אני לא סגור, יכול להיות שזה סתירה, יכול להיות שאי אפשר ליצור תלמיד חכם שתקיף בדעתו, שנוקם ונוטה, באותו זמן הוא נעים. אני מאמין שזה אפשרי, אני מאמין שבתקופה הזאת של החיים זה מה שאתם צריכים לבנות, אנשים שממיתים את עצמם בכל הכוחות כולם, ומגיעים לעוצמות מתוך דעות, לא שאין לכם דעה, מתוך שיש דעה, אבל עם המון כבוד, והמון הכלה, והמון הערצה, ויש מקום בראש להניח שתי זוגות של תפילין, ונזכה בעזרת השם ליצור בבית מדרש הזה הרבה עוצמות של קודש.